אם הצגתי את אליהו עם חתלתולים וחתול, אז בוא נדבר על ציפור. אני אצעק על ציפור החול. לפני כמה שבועות, הנה הוא עובד, לפני כמה שבועות נפרדנו בצער וביגון מגדי וולפלד שפרש מאוניברסיטת ירושלים. ובאירוע מאוד מרגש נפרדנו מהאיש. עוף החול, הפניקס, קם שנית. זו הפעם הראשונה שאני מציג את גדי, ידיד ושותף למחקר הרבה שנים, עם כובע חדש ועם טייטל חדש, איש הבית ספר לתקשורת במרכז הבינתחומי בהרצליה. אז עוף החול נשאר עם כנפיו, הוא רק עבר למרכז. קודם כל נאחל לך הצלחה במשכן החדש, ודרך הצלחה כל פעם מירושלים לתל אביב, דרך הפקקים וחזרה. גדי מזה שנים ארוכות עוסק בתקשורת פוליטית, והמחקרים שלו שעסקו גם בעבר בחקר קמפיינים, בגיוס מוביליזציה פוליטית, בתנועות מחאה פוליטיות והתקשורת, היום מחברת מחקריו לתקשורת החדשה. וההרצאה שלו תעסוק במשהו שבדיוק מחבר גם את המסורת הארוכה של מחקריו וגם עם התופעות החדשות שהיינו עדים להם במזרח התיכון וגם אצלנו, השינוי החברתי והתקשורת החדשה. תודה. אנחנו נרד. זה עובד אפילו. שלום, אני חייב להגיד שבאמת שני דברים במבור, באמת הפרישה, הכנס שהיה עבורי, מאוד מרגש, החלטתי שכל כך נהניתי, אני רוצה ברשותך נועם כל שנתיים לפרוש, רק כדי לקבל את הכנס והמילים היפות ששמעו עליי. ועוד דבר מבוא, אני רק עודה הדס אייל שיושבת שם על יד תמיר, דוקטורנטית שלי, וחלק ממה שאני הולך להגיד הולך מעבודה משותפת שלנו, היא עושה דוקטורט בכל הנושא של מדיה חדישים. אני חייב להגיד שיכול להיות שיהיו כמה טעויות דקדוק פה, כי בבוקר קיבלתי ממתן איזה אימייל שאני חייב לשנות את זה ממדיה חברתית למדיה חברתיים בגלל עמית. עמית פה באיזשהו מקום? כן, בגלל העניין של עמית. ואז שמענו בצהריים שבאקדמיה דווקא אמרו שאפשר להשתמש במדיה חברתית, אז מה שיצא יצא. אני אחר כך נחליט מה מותר ומה לא מותר. מה שאני הולך לטעון כאן זה בעצם שש טענות. מי שמכיר את העבודה שלי, אני אוהב לדבר על עקרונות או טענות. אני לא יודע כמה אני מאמין בכולם, אבל אני חשבתי שאני מאמין ברובם, ואני חושב שכדאי לשים אותם, ובהקשר שמה שאלי אומר גם, מה בעצם אפשר להגיד המסקנות הטנטטיביות שלי בכל התחום הזה, מה השתנה ומה לא השתנה בלילה הזה לגבי הנושא של מחאה בתקשורת. אז נתחיל במקום חמש, כדי לחדש עשיתי שש, שש טענות לגבי הקשר בין באמת מדיה חברתית ומחאה. טענה ראשונה, יש בתקשורת הגזמה רבה לגבי המרכזיות של המדיה החברתית מחאה בהתקוממות עממית, במיוחד כאשר מדובר על מדינות לא דמוקרטיות. אני דיברתי על זה בבוקר, אז אני לא ארחיב יותר מדי, רק להגיד שבאותו מחקר שאליהו ציטט, מצאנו שקשר שלילי חזק, ככל שבאיזושהי מדינה יש יותר תקשורת חברתית, אז יש לה גם פחות מחאה, והסיבה הברורה, כי אם זה מדינה יותר עשירה, יותר חופשית, יותר דמוקרטית, באותן מדינות ערב, אז יש להם גם יותר אינטרנט, אבל בעיקר מחליפים תמונות של חתולים ולא כל כך מסרים.
אבל בלי להיכנס לכל הפייפר, שוב, מי שרוצה את הפייפר אני אשמח לשלוח, אבל מה שאני טוען גם שבאופן כללי כמובן תמיד יש הגזמה רבה לגבי טכנולוגיות חדשות, טלוויזיה, סרטים, טלפון, תמיד יש התרגשות בהתחלה, we go from strong effects to no effects to that depends, וכנראה שנעשה אותו דבר, נעבור מ-strong effects to weak effects to it depends, ואולי נדלג על שני שלבים דרך אגב, בוא נגיע ישר ל-it depends, בוא נסכם שזה הדבר הנכון תמיד, לא לחכות 20 שנה, בוא נעשה את זה ביומיים, להגיד שזה תלוי וזה בהחלט תלוי, והמדיה החברתית הוא לא תנאי הכרחי, כפי שנאמר, היו מה לעשות מחאה הרבה לפני פייסבוק, וגם לא מספיק, זאת אומרת אפשר גם... זה שיש מחאה, זה שיש מדיה חברתיים, זה לא מבטיח שיהיה באמת מחאה. כפי שהדגשתי בבוקר, באופן כללי אפשר לטעון שרק כאשר יש סיבה למחאה, אז אפשר להתחיל לשאול, זאת אומרת גם opportunity, כפי שאלי אומר, גם הזדמנות, גם כעס, אז אפשר לשאול באיזה תפקיד המדיה החברתיים משחקים. אבל קודם כל צריך את הבסיס הפוליטי לפני ששואלים לגבי הכלי הזה. זה רק עוד כלי, האם זה כלי מהפכני או לא, נדבר על זה בהמשך. עכשיו, טענה מספר 2. נכון להיום, ואני מדגיש נכון להיום, במדינות המערב, רק כאשר המדיה המסורתיים מאמצים סיפור מחאה שמקורם במדיה החברתיים, יש לסיפורים האלו פוטנציאל להשפיע באופן משמעותי על תהליכים פוליטיים. זאת אומרת, בסופו של דבר, אלי הוא דיבר על שלבים, אני אדבר על עוד שלב. אני אדבר על עובדה שבינתיים, אם למשל בארץ, הנושא, אנחנו מדברים על קוטג', בבוקר דיברנו על קוטג', במפחת הקוטג', אנחנו מדברים על המחאה של צדק חברתי, אבל אם זה לא היה מדווח בוויינט, זה לא היה מדווח בעיתונות הפופולרית, כמו כל המאבקים האחרים שלא מדווחים, אני אזכיר לכם שבאותו זמן הם לא היו הקבוצה היחידה שניסו להשפיע, אז הם יהיו נעלמים. גם לגבי ארצות הברית, Occupy Wall Street, מי שמכיר את הסיפור לקח קצת זמן עד שהתקשורת המסורתית מצאה אותם, בגלל כל מיני אירועים של אלימות של שוטרים בין היתר, ורק כאשר התקשורת המסורתית אימצה אותם, אז זה בעצם. והיה גם מחקר מאוד מעניין, מחקר אמיתי, זאת אומרת, סליחה, רציני, שניסה להבין כמה אירועים או סיפורים גדולים הולכים מהכיוון של התקשורת המסורתית לתקשורת החברתית, וכמה הולכים בכיוון הפוך. ולפי הנתונים שלהם, וזה לא רק מחקר אחד, 98% מהסיפורים הולכים לכיוון למעלה למטה, ורק איזה 2% הולכים מלמטה למעלה. מה לעשות, לרוב הבלוגרים אין כתבי חוץ. אוקיי? זה קצת קשה, עם כל הכבוד לאייפון. ולכן אני אומר שבאופן כללי, אני גם אגיד עוד משהו, אין בינתיים שום עדות לכך שמנהיגים פוליטיים במדינות מערב, או אפילו היועצים שלהם מבלים הרבה זמן לעבור על בלוגים ופייסבוק. דרך אגב, בארץ אני משוכנע שיש לנו יותר כותבי בלוגים ממה שקורא בלוגים, אוקיי? שאני שואל כל שנה בשיעור של 120 כמה סטודנטים השקיעו יותר משעה בנושא של, לא פייסבוק, אלא בלוגים פוליטיים, אז שניים תוך 120 באמת מרימים ידיים. אז בינתיים רוב המנהיגים מגיבים אצלנו לוויינט ולידיעות אחרונות, רובם מגיבים לניו יורק טיימס, וול סטריט ג'רנל, ללונדון טיימס, למונד, עם כל הכבוד, ABC, NBC, BBC, בואו לא נגזים. בואו לא נגזים, בכל זאת זה צריך לעבור. דרך אגב, אחד מהסיפורים המעניינים זה באמת מה שקרה, מי ששם לב בשבוע האחרון, בעצם חודש האחרון עם ה-change.org, מי שמכיר את הסיפור של טרייבן מרטין, הבחור האפרו-אמריקאי שירו בפלורידה, זה באמת סיפור מעניין, לדעתי קצת יוצא דופן, שבעצם בין היתר התקשורת החברתית הכריחה את התקשורת המסורתית, כי זה לקח חודש אחרי הירי, עד שהתקשורת המסורתית אמרה, אתם יודעים מה, נטפל בסיפור, ואז התגלגל. אז עוד טענה, שוב, טנטטיבית, אבל בינתיים זה נכון, זה יכול להשתנות כמובן. טענה מספר 3. נראה שלמדיה החברתיים חשיבות רבה בהתארגנות הפגנות אד-הוק בקרב אזרחים לא מאורגנים, והשפעה מוטה יחסית על היכולת של תנועות מאורגנות להשיג הצלחה תקשורתית או פוליטית.
זה בעבודה ביחד עם הדס, זה אחד מהדברים שממש הפתיע אותי, אבל אנחנו מתחילים להבין את זה. וזה לא ברור למה אני חוזר על מה שאליו, לפעמים אנחנו לא יודעים מה. אבל תחשבו שנייה, איזה תנועות הכי הצליחו בגלל המדיה החברתיים. זה, אם אנחנו מדברים על קוטג', אנשים שלא מכירים אחד השני. אם מדבר על צדק חברתי, אנשים שלא מכירים. אם מדבר על Occupy Wall Street, אביב הערבי. זאת אומרת, זה לא תנועות מאורגנות, ההפך. אחד מהדברים המרתקים, ואליהו רמז על זה, זה שמנסים בכוונה להגיד, אין לנו מנהיגים, ואין לנו מטרות ברורות, ואין לנו מבנה. זאת אומרת, אנחנו מה זה בלגניסטים, מה זה ספונטני, מה זה אותנטים, ויש משהו, אני שואל שאלות ואני אשמח אם אנשים יש להם רעיונות, אחר כך לבוא ולהגיד לי מה הסיבה לכך, למה הם כל כך עוזרים, כי בינתיים מצאנו באותו מחקר שדיברתי עליו, שלגבי תנועות קיימות זה הרבה פחות עוזר. למשל, יכול להיות שאחד מהדבר זה הנושא של novelty, החידוש. זאת אומרת, מה שמאפיין את כל הדברים שדיבר עליו שהוא חדש, ואנשים יכולים להתרגש על דברים חדשים, כך שהם לא יכולים להתרגש עוד פעם על השטחים, עוד פעם על דתיים חילוניים, עוד... זאת אומרת, מה שיפה לגבי כל הנושאים שציינתי, שהם נושאים חדשים. אוקיי? כמו שאנחנו רוצים כל פעם תוכניות בידור, אנחנו רוצים תוכניות חדשות, אולי אנחנו צריכים גם מחאה כל מיני שינויים. עכשיו, גם עוד דבר שצריך לדבר עליו, זה כמובן הקלות של השתתפות. זאת אומרת, להיות בארגון, בתנועה מאורגנת, זה דורש זמן, משאבים ומאמץ. לחתום על עצומה אלקטרונית, אתה עושה את זה בפיג'אמה בשתי שניות. אז אחר מהסיבות שההתארגוניות האלה, כולל הקוטג', הקוטג' אתה בין כובע הולך למכולת. אוקיי? אתה רק קונה משהו ולא קונה משהו אחר. זאת אומרת, מה שמאפיין את ההשתתפות הפוליטית הזאת היא כמה שהיא קלה. עכשיו, יש ויכוח, ואלי הוא גם רמז על זה היום, האם הוא באמת מודד אנשים לצאת, או דווקא בחלק מהמקרים, שוב זה תלוי, דווקא להישאר בבית. ומישהו הזכיר הבוקר את המילה סלאקטיביזם. למי שלא מכיר את הרעיון סלאקטיביזם, זה רעיון שאומר, עשיתי את שלי שישבתי וחתמתי על משהו במחשב, אז למה אני צריך לצאת? עשיתי כבר את ההשתתפות שלי הבוקר, אז למה לצאת לרחוב? רלף ניידר, אתם מכירים פעיל ותיק בארצות הברית, היה לו ציטוט מאוד יפה. הוא מאוד מתנגד, הוא אחד מהאנשים שמאוד מתנגד לרעיון הזה של התארגנות וירטואלית. הוא טען ככה, אני אקרא את האנגלית. He asked his audience of college students to consider what they were going to tell their grandchildren. You know, the world is melting down. They're 9 years old. They're sitting on your lap. They've just become aware of things that are wrong in the world, starvation, poverty, whatever. And they ask you, what were you doing when the revolution took place? Grandma, grandpa, you were too busy updating your profile on Facebook? וזה פשוט משפט שמבטא לדעתי את כל הרעיון הזה של, בוא נגיד, הדבר השני שאני אדבר עליו גם קצת בהמשך. עכשיו, אחד מהדברים אולי זה שזה באמת בונה בעצם קהילות חדשות. זאת אומרת, יש לנו פשוט הרגשה של קהילה שלא היה לנו בעבר, אמנם זה זמני, כשאלה כמובן את החרם על קוטג' לכמה זמן, התנועה לצדק חברתי לכמה זמן, Occupy Wall Street לכמה זמן, ההשקעה לתנועות, הרעיון של תנועות כמובן פוליטיות, מאורגנות זה הרבה זמן. שימו לב גם שהשאלה המעניינת פה כמה הוא נוגד או לא נוגד את כל התיאוריות בסוציולוגיה שאומרים שארגון ומשאבים הם הדברים המרכזיים שתורמים להצלחת התנועה. וכאן יש לנו אולי מידע שהדבר הזה הולך להשתנות. אוקיי. דבר ארבע. למדיה החברתיים יתרון בולט עבור תנועות פוליטיות ביכולת שלה לסייע בגיוס לפעילות קולקטיבית. מאחר והמרחב בסדר היום הציבורי נשאר מוגבל, התחרות על המרחב הזה נשארת קשה ואינטנסיבית. מה אני אומר? המטאפורה שאני משתמש, נניח שאנחנו מנסים לעלות איזה כדור של על הר שנקרא הר להשפעה פוליטית. התחנה הראשונה זה הגיוס. גיוס של אנשים, תיאום פעולות, לנסות למצוא כסף, כל הדברים מההתחלה. כאן אין ספק שהמדיה החברתית היא מאוד מאוד עוזר לה. אבל בואו נעבור לשלב הבא.
שבו אנחנו זוכים להשפיע למשל על התקשורת המסורתית. כאן כבר משהו קורה, כי יש לנו תחרות. זה לא שיש לנו רק את האינטרנט, מסתבר לכל הקבוצות יש גם את האינטרנט, ויש מה לעשות, אפילו בעידן הדיגיטלי, המקום מוגבל מאוד לכמה אנשים יכולים להיכנס. אז כאן זה פחות יתרון. עכשיו בואו נלך הלאה. זאת אומרת, תשומת לב של המנהיגות הפוליטית, שוב, מאוד מוגבל. כמה אנשים, כמה בעצם נושאים הפוליטיקאים יכולים לשים לב אליו? מעט מאוד. לכן התקשורת החברתית לא עוזר לנו. ובואו נגיע להר, זאת אומרת, הגענו לסוף. האם צדק חברתי באמת בא לארץ ישראל? שינוי של מדיניות. האם יש מישהו בחדר הזה שמאמין שבעידן הדיגיטלי יותר קל לשנות מדיניות ממה שהייתה? אולי, אבל מה שכן, היא צריכה להתחרות עם עוד 1,000, עוד 2,000, עוד 3,000 קבוצות שונות שכולם רוצים תשומת לב. אני אזכיר פעם לשנייה את מישהו אמר לי פעם בלונדון, דיברתי עם הנציג של Amnesty International. הוא אומר, תראה, מה זה עוזר לנו? גייסנו 5 מיליון חתימות על עצומה במה שקורה ביוגנדה. אוקיי, היה איזה בעיות ביוגנדה. אבל מה לעשות, היינו מקום 10 ברשימת העצומות האלקטרוניות באותו יום. במקום הראשון עם 25 מיליון היה משהו בקשר להאם מותר למטוסים לטוס מעל לונדון. אז מה זה יוגנדה אם הוא כבר במקום 10? אז לכולם יש. מספר 5. למרות העליות הקשורות לגיוס הפעילות הקולקטיבית הצטמצמו בעידן הדיגיטלי, עדיין סביר להניח שתנועות עם רמה גבוהה של ארגון ומשאבים יתרון משמעותי על תנועות פחות מאורגנות ועשירות. אחת מהטענות המעניינות היא שבעידן האינטרנט המחיר להתארגן ירד באופן משמעותי. זה נשמע לי בהתחלה מאוד הגיוני, אבל בואו ניקח את זה הלאה. קודם כל יש הבדל בין תנועה שיש לה צוות של אנשים שעובדים בווב, ויש להם בן אדם אחד אחרי התיכון שעובד מהבית שלו. בכל זאת צוות שעובד על הפן הדיגיטלי, הוא במצב הרבה יותר להשפיע על המציאות הפוליטית ממי שאין לו צוות. דבר שני, חלוקת תפקידים, מי זה המנהיג, מי זה הדובר, מי זה הגזבר, האם יש סולידריות, כל הדברים שאנחנו מדברים עליו כבר 50 שנה, מה לעשות? למרות הניסיון של אותם תנועות להגיד, אנחנו לא צריכים מנהיג, לא צריכים מטרות, לא צריכים מבנה, למרות מה שהם אמרו, לדעתי, כל הדברים, אם אנחנו מדברים על טווח ארוך, אם זה סך הכל תוכנית ריאליטי לחודש, חודשיים, אין בעיה. אבל אם זה פעילות לטווח ארוך, לדעתי, ארגון ומשאבים נשארים חשובים. יהיו תנועות עשירות, יהיו תנועות עניות, and the rich get richer and the poor נשאר poor. אם יש לך כסף, אם יש לך חברים, אם יש לך צוות, הסיכוי להשפיע ולהצליח גם תקשורתי וגם פוליטי הוא יותר גבוה. ודבר אחרון, נדרו שאלות פתוחות בעלות חשיבות לגבי הדרכים בהן המדינה, מדיה החברתיים, עשויה להקשות ואף לחבל ביכולת של תנועות מחאה לעסוק בפעילות קולקטיבית. זה הצד השני של המטבע. עכשיו, אני הזכרתי את העניין של סלקטיביזם, זאת אומרת, הטענה שבמצבים מסוימים יכול להיות גורם שדווקא העובדה שהשתתפת וירטואלית אומר שאתה יוצא. אבל בואו נדבר על עוד כמה דברים. חלק מכם מכירים את הספר החדש המרתק של מורוזוב ו-Net Delusion, שבו הוא טוען בין היתר שעוד לא היה כלי כל כך טוב למדינות לא דמוקרטיות כמו פייסבוק. הוא אומר, פעם היו צריכים לענות אנשים על מנת לגלות למי הם קשורים. עכשיו 5 דקות בפייסבוק, אתה יודע מי לעצור במחרת. אבל יש לו עוד טיעון מאוד מרתק. הוא קורא לזה authoritarian deliberation. דיברנו על democratic liberation, עכשיו שנייה נדבר על authoritarian deliberation. הוא טוען, יש מיתוס כאילו שבמדינות לא דמוקרטיות לא אוהבות את האינטרנט. זאת אומרת, כי זה מהווה איזה איום. הוא טוען שיש הרבה מדינות שהבינו, ההפך, תן להם לדבר כמה שהם רוצים, להתלונן, לקטר, להשמיץ, כי אז הם ירגישו, גמרו, עשינו את שלנו, ואין לנו סיבה, קודם כל הם יכולים לראות מי זה האנשים האלו, ולעצור אותם, אבל לא, פחות מזה, גם אם לא עוצרים אותנו, הם עשו את שלהם, הם צעקו,
letting off some steam, כמו שאנחנו אומרים. זאת אומרת, הוא טוען, ואני לא אומר שאני מסכים לגמרי עםו, אבל יש כאן איזשהו עניין שאם אנשים במדינות לא דמוקרטיות מרגישות שהם השתתפו, גם הם אולי יש להם פחות צורך, ואז אפשר, דרך אגב, כמו אצלנו, תמיד להקים ועדה. אוקיי, אם אין ברירה, תמיד אפשר גם במדינות לא דמוקרטיות להקים ועדה. ולכן, אם אנחנו הולכים קדימה לגבי הנושא של מחאה במדיה חברתיים וחדשים, עלינו גם להסתכל על הצד השני. ואז אני חוזר למשפט הראשון. מתי הם מרכזיים ומתי הם שוליים? באיזה מצבים פוליטיים כדאי לשים לב אליהם כי הם קריטי להבנת הנושא, ובאיזה מצב, באיזה תחום, באיזה הקשר הם שוליים. תפקידנו, גם דרך אגב כל הנושא של מדיאטיזיישן זה אותו תשובה. השאלה הוא לא אם אנחנו עוברים מדיאטיזיישן, השאלה באיזה תנאים כן ובאיזה תנאים לא. גם לגבי המדיה, הטענה שלי שתפקידנו בתור חוקרים בנושא המרתק ומרגש והמסובך והמורכב הזה הוא ללמוד מעבר. ומשהו למדנו מעבר זה ללכת לאט לאט ולנסות לא חזק, לא חלש, תלוי. תודה רבה.